וידבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם. כי תבוא אל הארץ. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו על מצוות השמיטה. שש שנים תזרע שדך, שש שנים תזבור כרמך, ואספת את תבואתה. בשנה השביעית, שבת שבתון יהיה לארץ. כרמך לא תזרע, וכרמך לא תזמור, וכו'. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו על מצוות השמיטה. לפני שנדבר על מצוות השמיטה, יש רמז יפה שאמרו על הפסוק הראשון. וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור. אז כתוב, הביא את זה בספר באר שמואל. הגמרא אומרת שלמה נבחר הר סיני, הגמרא בסוטה, למה נבחר הר סיני מכל ההרים? למה תרצדון הרים גבנונים? ההר חמד אלוהים לשבטו. כשהקדוש ברוך הוא רצה לתת את התורה, בהר התבור, תראה מה זה, איזה גדול אני, תראה איזה שטח, איזה שטחים. בהר הכרמל, אמר לו, תראה מה, איזה יופי, כמה ירוק, קרוב שם ככה. נוף לים. נוף לים, בטח, תראה איזה הר. הר החרמון אמר, עליי עושים סקי, עושים זה, לבן אני, לבן כשלג, לא כשלג, שלג. והר סיני ישב ככה בשקט, בצד, לא דיבר שום מילה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, למה תרצדון הרים גבנונים? כולכם גבנונים. מה זה גבנונים? זה כמו גיבן, יש לו גיבנת. כולכם בעלי מומים. מישהו גאה, מישהו גאוותן, בעל מום. למה תרצדון הרים גבנונים? אתם רוקדים. ההר חמד אלוהים לשבטו. ההר שהקדוש ברוך הוא רצה זה הר סיני. הוא ככה ישב בשקט בצד, אותו אני רוצה. אז הוא היה ענב, היה שפל ברך. הקדוש ברוך הוא אוהב את הנמוכים. מניח את הגבוהים, הולך לנמוכים. כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, משה, אתה תצטרך להוכיח את עם ישראל. איך להוכיח את עם ישראל? אז הקדוש ברוך הוא נתן לו רמז. וידבר השם אל משה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתה יודע, בהר סיני למור. למור זה להגיד לאחרים. כשאתה הולך להגיד לאחרים משהו, אתה צריך להוכיח מישהו. אתה צריך לדבר איתו על איזה משהו בהר סיני. תדבר איתו כמו הר סיני. תדבר איתו ככה בענווה, בנחת, במענה רך ישיב חמה. כשאתה מדבר איתו במענה רך, אז גם אם הוא כזה כעסה, ישיב חמה. לשון רכה תשבר גרם. בהר סיני למור, תדבר בהר סיני, תדבר ככה נמוך, הוא יקבל. אבל אם אתה תבוא אליו על תותחים, עם טילים, עם טנקים, גם הוא יבוא כנגד, בסופו של דבר לא אתה ולא הוא. אף אחד לא ישמע. אתה תצעק והוא יצעק, וזהו, שום דבר. דברי חכמים בנחת נשמעים. אם תדבר בנחת, זה נשמע. זה פשט הדבר, אומרים, דברי החכמים בנחת נשמעים. מישהו מחכם מדבר בנחת. אבל יש עוד פירוש, דברי החכמים, אם בנחת, אתה מדבר איתו בנחת, נשמעים. שמעו לך, אתה מדבר בנחת. אתה מדבר בשקט. זה בהר סיני לאמור. שמע, תראה מזה יפה. כתוב ששלמה המלך אמר, שלמה המלך חיבר כמה ספרים. שלמה המלך חיבר את קהלת. שלמה המלך חיבר את שיר השירים. כשהוא חיבר את קהלת, כתוב, דברי קהלת בן דוד, מלך ישראל, הבל הבנים אמר קהלת, הכל הבל. וכשהוא חיבר את שיר השירים, כתוב, שיר השירים אשר לשלמה, ישקני מנשיקות פיו, כי טובים דדיך מיין. מה ההבדל? כשהוא חיבר את קהלת, אז הוא אמר, דברי קהלת, דיבור, זה קשה. בלשון המקרא, כשכתוב דיבור, זה לשון קשה. כמו שכתוב בפרשת מקץ, דיבר איתנו אדוני הארץ קשות, דברים קשים כגידים, דיבור זה קשה. שלמה פותח, דברי קהלת בן דוד, דברי קהלת בן דוד, מלך ישראל. מה הם עונים לו? הבל הבלים הכל הבל, הבל הבלים אמר קהלת, תלך אתה מדבר איתנו, דברי קהלת, תלך, לא רוצים לשמוע אותך. אז הוא אמר להם, שיר השירים אשר לשלמה, בא בשירים, ישקני מנשיקות פיו, כי טובים דדיך מיין, בוא תגיד, תראה שמניך טובים, שמן תורה כשמך, אתה מדבר יפה, אתה מדבר בנחת, בשיר השירים, אז כי טובים דדיך מיין, נגידו לך, אבל כשאתה מדבר דברי קהלת, מלך, הבל הבלים אתה לא שווה שום דבר, תלך, לא רוצים לשמוע אותך. גמרא אומרת,
שלושה דברים אדם צריך לומר בתוך ביתו. בערב שבת, הסלטן, הערבתן, הדליקו את הנר. אבל הגמרא אומרת, וכול הוא צריך לממרינו בניחותה. אדם צריך לומר אותם בנחת. יגיד אותם בנחת. יגיד, מה? לא ילך את הנרות. את מחללת שבת, שתרעי לך, בגללך. לא, לא, בנחת. אתה מה אתה עושה? אתה מחלל שבת. אתה גם כן מבעיר אש בשבת. היא לא מדליקה ואתה מבעיר לא גפרור. אתה מבעיר פה עכשיו לפיד. שם ישמו. וכולו צריך לממרינו בניחותה, להגיד נחת. כשאתה אומר, כי איך ידי לקבלינו מיני, הגמרא ממשיכה. כדי שיקבלו את זה. אם אתה אומר בנחת, יקבלו. אבל אם אתה... אתה מרים את הטונים גם בצד השני, זה... ככה זה, כן, זה לעומת זה עשה אלוקים. כתוב, אל תוכח לץ פניס נאקה, הוכח לחכם ויעבקה. אז השלה הקדוש מסביר, אל תוכח לץ, כשאתה רוצה להוכיח איזה מישהו, אל תגיד לו, אתה ליצן כזה, אתה טיפש כזה, מה אתה עושה, איזה משוגע, איזה, וכו' וכו', פתחת את המילון, וכל המילים שם יפות, בלעז, לשון סגינאור אתה אומר לו, הוא לא ישמע לך. אני טיפש, אתה טיפש מטופש, אני חמור, אתה חמור עתיים, יאיר, חל, מה שאתה יגלך כפול. זה לא, אל תוכח לץ, פניס נאקה, אתה רוצה שהוא ישמע אותך? הוכח לחכם ויעבקה. אתה, אני מתפלא עליך באמת, ראיתי היום, תשמע, אתה כזה חכם, לא מתאים לך. אני הייתי בטוח שאתה תעשה משהו אחר, לא יודע, אולי אנשים חכמים, אני לא מגיע לדרגה שלך, אבל תסביר לי, אולי גם אני אגיע לדרגה שלך, גם אני אעשה ככה. הוכח לחכם, תגידו, אתה חכם כזה? תשמע, באמת, חשבתי שתנהג קצת אחרת. הוכח לחכם ויעבקה, אז הוא יאהב אותך. אבל אם אתה בא, אתה ליצן כזה, אתה טיפש, אתה הידיים שלך כל הזמן, מה שאתה עושה, רק ברוך אתה מביא לי. הוא לא היה שאולי ישמע לך. אני הידיים שלי, אתה הרגליים שלך. יענה לך בשפה שלך. הוכח לחכם ויעבקה. מספרים על החפץ חיים, שפעם אחת, היה, הוא הגיע לאכסניה, והוא ראה שם באכסניה איזה חייל, חייל יהודי. שהחייל הזה היה יושב ליד צלחת, השם ישמור, בשר של נבלות וטרפות, והוא, אתה רואה, יושב וטוחן אחרי טוחן, אין לו בעיה. אז הוא מאוד כאב לו. אז הוא שאל, אז האנשים שם אמרו לו, החייל הזה, הרי בזמנם, השם ישמור, היה את הגזרות של הקנטוניסטים. הצאר הרוסי היה לוקח ילדים בני 8, לוקח אותם 25 שנה לצבא שלו, חוטף אותם. היו נכנסים החיילים של הצאר לעיירה ברוסיה, חוטפים ילדים, עוברים בית בית, חוטפים ילדים מהזה, ולוקחים אותם שם לצבא שלו, שם מאמנים אותם אחרי 25 שנה, בלי אבא, בלי אמא, רחוקים, רחוקים. מה הוא כבר יזכור? חוזר אחרי 25 שנה, איפה? הוא לא זוכר שום דבר מהיהדות שלו. בודדים בודדים שהצליחו לשרוד. אז אותו חייל היה השם ישמור, ככה, גבר בן 40, יושב ואוכל נבלות וטרפות. אז כאב לו לחפץ חיים. אז הוא רצה לדבר איתו. אמרו לו, הרב, לא יעזור, תדבר לקיר יותר טוב. שום דבר, הוא במקרה הטוב ייתן לך סתירה. תיזהר. אל תתחיל איתו, בפרט שאתה מתחיל איתו בעניינים של אוכל, בואו, תיזהר. אמר להם, אני אגש אליו. אז הוא ניגש אליו, ואז הוא אמר לו, שמעתי עליך שאתה היית בצבא של הצאר הרוסי. אתה יודע כמה השכר שלך גדול? חטפו אותך בגיל 8, בלי אבא, בלי אמא, גדלת ככה. בטח בימים הראשונים, בשנה הראשונה, עוד תמיד זכרת להגיד שמע ישראל. היית עוד זוכר מה, מתי שבת, ניסית לא לאכול ולא דברים לא כשרים, אבל עם הזמן, אז הזמן עשה את שלו, לאט לאט שכחת, לא נתנו לך אוכל, אבל אתה יודע כמה השכר שלך גדול בגן עדן, ככה אתה היית מנותק מההורים שלך, ככה אתה ניסית לכבד את השם. הוא התחיל להמיס אותו, רואה שהחייל התחיל להתרכך, מסתכל עליו, מה באמת? אומר לו, כשהוא ראה שהוא כבר הצליח לרכך אותו, אומר לו, אבל אתה יודע, השכר שלך יהיה יותר גדול אם גם מעכשיו אתה תמשיך להיזהר לא לאכול לבלות וטרפות. גם מעכשיו תיזהר לשמור שבת. כשהוא אומר ככה, אז הוא אמר, באמת, כבוד הרב, ככה אתה אומר? כן. אמר לו, אני מקבל על עצמי, זרק את הצלחת, לא מוצא אותה בכלל. זה כשאתה מדבר בחוכמה, כשאתה מדבר בנחת, אז באמת, אז שומעים את הדברים שלך, הוכח לחכם ויעבקה. ככה הקדוש ברוך הוא אמר למשה,
אתה משה רבנו מוכיח את עם ישראל, תדבר איתם בהר סיני למור, תדבר בנחת, תדבר רגוע, אז יקבלו את מה שאתה אומר. תדבר ככה בדברי קהלת, הם אל המלים יגידו לך, לא רוצים לשמוע אותך. יש עוד עניין בפרשה, שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו על מצוות שמיטה, שמיטת קרקעות. שש שנים תזרע שדיך, שש שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה. ובשנה השביעית, שבת שבתון יהיה לארץ, שבת להשם, שדיך לא תזרע, וכרמך לא תזמור. למה הם צריכים לעשות, למה היו עושים מצוות שמיטה? כתוב שאנחנו עושים בשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ שבת להשם, כי הדרך של האנשים בזמנם ככה היו רגילים לעשות, היו חורשים שנה מובירים שנה, חורשים שנה מובירים שנה, ככה הגמרא אומרת במסכת בבא מציעא גם בדף ק"ז, שככה הרגילות שלהם הייתה לעשות. יש פעמים שהיו חורשים שנה חיטה, שנה שעורה, שנה חיטה, שנה שעורה, בשביל לתת קצת מנוחה לאדמה. זה סוחט את הכוח של האדמה יותר, זה סוחט פחות. גם היום עושים ככה. הקדוש ברוך הוא אומר לך, תשמע, שש שנים תזרע שדיך, שש שנים רצוף, אל תיתן מנוחה. שנה שביעית שבת שבתון יהיה לארץ. ואז תדע שהקדוש ברוך הוא הבעל הבית פה על העולם, הוא הבוס. איך אנחנו נראים? כי מי יכול להבטיח לך הבטחה כזאת שאתה אומר, וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השביעית? הן לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית ועשת את התבואה לשלוש השנים. מי יכול לתת לך הבטחה כזאת? צ'ק פתוח מראש? נותן לך? שמע, אני נותן לך הבטחה שכל שנה שישית השנה תעשה לך פי שלוש. איך יכול להיות? איך אתה יכול לתת הבטחה? רק מי שעבר והיה עולם, והוא צופה, קורא הדורות מראש, הוא יודע מה יהיה, הוא יכול להגיד לך, תשמע, אם אתה תעשה ככה, אני נותן לך הבטחה. גם היום. אבל מי ששומר על השמיטה, מי ששומר, אז יהיה לו וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשיתי את התבואה לשלוש השנים. מספרים על חכם סלמן מוצפי, עליו השלום, שכשהוא הגיע לארץ, אז הוא מאוד רצה לקנות איזה חלקת קרקע קטנה, ככה גינה קטנה ליד הבית, בשביל שהוא יוכל לשתות שם דברים ולקיים מצוות התלויות בארץ. לשתות שם פלפלים, לשתות שם חצילים. וכשהגיעה שנת שמיטה, קודם כל, יש לך, כשזה מתחיל לגדול, אז אתה מפריש תרומות ומעשרות. הנה, אתה קיימת מצוות התלויות בארץ. דבר שני, מגיעה שנת השמיטה, שדך לא תזרע, כרמך לא תזמור. אני עוזב את זה, אני לא מניח. אומרים שכל פעם כשהיה מגיע השנה השישית, הוא היה רואה שהיבול פי שלוש מכל שנה. פי שלוש מכל שנה. הוא היה שומר שנת השמיטה. ככה, בלי קונצים. שומר, אתה מקבל. מי ששומר, מקבל. אז הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, תדע לך. אני בעל הבית על העולם. מרחם על הארץ, מרחם על הבריות. תעשה מה שאני אומר, אתה לא תפסיד. ממצווה לא מפסידים. אם אדם יקיים את מה שהקדוש ברוך הוא מצווה, אז באמת הוא יקבל. יש, אנחנו כבר צריכים לסיים, יש בהמשך, אל תיקח מאיתו נשך ותרבית ויראת מאלוהיך, וחי אחיך עמך. התורה מצווה אותנו. אל תיקח מאיתו נשך ותרבית. אדם אסור לו לקחת נשך ותרבית. אסור לו להלוות את הכסף שלו בריבית. אסור לו ללוות בריבית. לא ללוות בריבית ולא להלוות בריבית. יש היתר עסקה. היתר עסקה זה עוד סעיף מיוחד, בלי נדר נגיע לזה, כשנגיע ללכות ריבית, בלי נדר לדבר. כשעושים היתר עסקה, עדיף לכתחילה לא לעשות, לא להשתמש עם זה, זה היתרים שאין מה לעשות, לבנקים למיניהם, אבל לבן אדם פרטי שמה יעשה? הוא רוצה לסחור בזה, מותר לעשות היתר עסקה. אם עושה היתר עסקה, אפשר. כן? אם הוא עושה יותר עסקה, אין בזה שום דבר, אין בזה ריבית. שיעשה, עושה יותר עסקה, אם הוא אמין כלפיו, אנחנו, יש תנאים ביותר עסקה. נגיע לזה פעם, נלמד את הנושא ככה כמו שצריך, לפי סדר,
ואז נבין ממה בנוי היתר עסקה. היתר עסקה בנוי שכשאני נותן לך את ההלוואה, אז אני נותן לך את ההלוואה לא בשביל, לא 100% הלוואה, אלא אני נותן לך 50% הלוואה ו-50% פיקדון. ואתה בפיקדון כביכול עושה רווחים ונותן לי חלק מהרווחים. בגדול, זה היתר עסקה. זה כל היתר עסקה על רגל אחת. היתר עסקה, היתר עסקה, זאת אומרת, אני נותן לך, כל הלוואה של היתר עסקה, זה שאני נותן לך, אני נותן לך 100 שקל נגיד בהלוואה, ואתה צריך להחזיר לי 120 שקל, זה ריבית. אבל אם אני אומר לך, תשמע, אני נותן לך 50 שקל הלוואה, 50 שקל השני אני לא נותן לך הלוואה, 50 שקל זה בשביל שתלך ותשקיע, ואנחנו אחר כך נחלוק ברווחים. אז כשאתה מחזיר לי, אתה לא מחזיר לי בגלל שלקחת ממני 100, מחזיר לי 120, שזה אסור. אתה לקחת ממני 50 הלוואה, 50 החזרת לי. ה-50 השני לקחת את זה בשביל להתעסק איתו. אז מותר לי לתת לך כסף שתלך ותתעסק ותבוא, נחלוק ברווחים. אני מעט רוצה את זה לבית. זה בנוי יותר עסקה. לא רוצה את זה לעסקה. בשביל זה, בן אדם צריך לדעת. אם אדם נכנס למינוס בבנק, לא בשביל הבנק יש לו יותר עסקה. תגיד, טוב, אז אני עכשיו לוקח הלוואה מהבנק, אני לווה מהבנק, נכנסתי למינוס, זה הלוואה שלוויתי מהבנק, יש לי יותר עסקה. הבנק הרי, כשאני חותם על פתיחת חשבון בבנק, אז אני חותם על כל העסקאות בבנק. ולבנק יש שטר עסקה של הבנק, כל בנק היום, כמעט כל בנק, יש לו שטר עסקה, יותר עסקה. אז אני חתמתי על יותר עסקה, נכון. לך מותר לשלם ריבית לבנק, אם אתה לקחת הלוואה ועשית עסק, אז יותר עסקה שמה עובד. אבל אם נכנסת למינוס, בגלל שהיית צריך לשלם למכולת, או היית צריך לשלם על נעליים, איזה יותר עסקה יש פה? איזה פיקדון יש פה? לא עשית פה שום עסקה. ואם החשבון, סליחה שאני מתאר, זה עם החשבון. החשבון, זאת אומרת, אדם אומרים שיש היתר עסקה, עושים את הכל לפי היתר עסקה. בסוף בחשבון, אנשים מתחשבנים, אתה מתחשבן לפי חשבון ריבית, אותו מספרים, אותו נוסחה. האם זה נשאר קשור ליתר עסקה? בלי קשר לבנק. עזוב בנק. יש עסקים עובדים. עשה שטר. יש לו שטר, כתוב לו במשרד, ככה גדול, היתר עסקה. כן. בסדר, יש לו יותר עסקה. הוא מוכר לכל מי שצריך חומרים, כל מיני דברים, לא משנה מוצרים. מגיע היום של החשבון לתשלום, בן אדם החל בתשלום, מוציאים לו חשבון, 1, 2, 3, 4, קוראים לזה גם מחוב בתשלום. והחשבון שלו, חשבון ריבית, זה כפול זה, כפול זה. זה סוג של קנס. אני לא יודע, אני לא יודע אם יש לי לתפוס לזה היתר עסקה. כן, הוא מחייב אותך. אבל אני חושב שזה גם לא ריבית, אלא זה קנס. לא שילמת בזמן. לא שילמת בזמן, אתה משלם קנס. הוא מחייב אותך. בסדר, מה שמחייב אותך, תחייב אותו, אבל אתה מחייב אותו יותר. לא. לא יודע, יש חשבון מסוים, לא משנה איזה, מה החשבון, לא יודע, יש איזה מספר. הוא מחויב בגלל שאתה אחת לא בתשלום? כן, יוצא ככה. נגיד, אתה היית צריך לשלם לי עד יום זה וזה. אני צריך להעביר על התשלום. העסק, אני לא יודע מה, אתה יודע מה המספרים של המערכים. ואם הוא לא צריך להעביר, אם הוא עושה את הכסף בשבילו? אסור. מה? אלא אם כן, אני לא יודע. איזה מורכב, יותר מדי מורכב, אבל כאילו, אני אומר, תשמע, יש לי יותר עסקה, אני מותר לעשות משהו. אני לא יודע אם יותר עסקה זה גורף, אני לא יודע אם יותר עסקה זה גורף. אני לא למדתי עכשיו את הנושא לעומק שאני אוכל לעבוד עליו, אבל... במקרה שזה מה שהייתי נוכח בו. אני לא יודע, לא יודע אם זה לא אור ירוק לכל הזה. כמו שעכשיו אמרנו, היתר העסקה הזה צריך לבדוק גם מי שנכנס למינוס בגלל שהוא צריך לקנות דברים, הוא לא הולך עכשיו להסתחרר בזה, אלא הוא הולך לקנות אוכל מהמכולת ואוכל את זה. איזה עסק אתה קורא לזה? גם אם תחתום על 10 שטרות של היתר עסקה, זה לא תפס ולא כלום. איזה פעולות של אדם רגיל שזה היתר עסקה, שימוש ביתר עסקה? סתם הלוואה רגילה. אני הולך ומשתמש בכסף, אבל לא שאני הולך ומוציא את כל הכסף עכשיו לזה. לא, אם הכולת לא, נעליים לא, הוא לא לעסק. כי רכב לא, אז מה, אז כלום, זאת אומרת, אין שום יותר להשתמש בימים הזה. הוא אומר רק בעסק. כי זה השקעה. אז אדם הפרשי, אם יש לנו לא עסק, לא כלום. אני לא יודע, יהיה מותר. אני לא יודע אם יהיה מותר שוב, אני לא למדתי עכשיו את ההלכות האלה שאני יכול לענות. אני אמרתי בתור דבר שצריך להיזהר. מי שזה הרב מזוז פעם אמר, אני אף פעם לא נכנסתי למינוס.
אף פעם לא נכנסתי למינוס. למה? בגלל הדבר הזה. הרב שלמה מזוז. אה? הרב שלמה מזוז, אני לא יודע אם יותר טוב, גם כן. לא, להיכנס למינוס. הגמרא אומרת שמי שמלווה בריבית, זה מדבר על מי שמלווה. מי שמלווה בריבית, נכסיו מתמוטטים. מי שנותן הלוואות, וחושב אני אהיה עשיר על סמך ההלוואות האלה, נכסיו מתמוטטים. ובאר הגולה, בחושן משפט סימן שין מבחת, זה סימן שקל לזכור, סימן שמח. הוא חושב שהוא שמח. אז הוא כותב שאומר, ראיתי הרבה אנשים שחשבו להתעשר על סמך שהם לוקחים מהשני, והוא עם טכניקות פה וזה. הוא אומר, הם והבתים שלהם, קברם בתם על העולם, במקום קרבם בתם על העולם, קברם בתם על העולם. הם והארמונות שלהם הלכו, לא נודע זכרם. שום דבר לא זוכרים מהם. ככה זה מי שהגמרא אומרת, מי שמלווה בריבית נכסיו מתמוטטים. ויותר מזה הגמרא אומרת, מי שמלווה בריבית, כאילו הוא לוקח סופר, קורא לסופר, והוא מביא דיו וקולמוס ועדים וחותם. פלוני, בן פלוני, כופר באלוהי ישראל. הוא כופר בהשם. למה? למה הוא כופר בהשם? כי הקדוש ברוך הוא אמר לך, יש לך כסף? אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך, יש לך כסף? זה כסף שאני נתתי לך. תלווה לו. ואל תיקח מאיתו נשך ותרבית. מה אתה דואג? מה, הכסף שלי? אני לא מרוויח מזה, אני רוצה להרוויח. מה, אתה דואג שאני, מהכסף שאני נתתי לך, אתה דואג שאני לא אתן לך שכר על זה שאתה מקיים את המצוות שלי? מה אתה מפחד? שאני לא תקבל? אני אמרת לך, תיתן, ואל תיקח מאיתו נשך ותרבית. אתה עושה כאילו ככה קומבינות, דואג שהקדוש ברוך הוא לא ייתן לך, זאת אומרת שאתה לא מאמין בשכר מצוות. מי שלא מאמין בשכר מצוות, אז הוא כופר באלוקי ישראל. אדם צריך לדעת, שכר מצווה, מצווה, שכר עבירה, עבירה. אין לאיפה לברוח. בן אדם עושה מצווה, מקבל. מקבל מצוות. אז אני שהיה אומר, ובואו נסיים בסיפור הזה. היה פעם אחת בירושלים, היה את המהר"ל דיסקין, רבי יהושע הלב דיסקין. כשהוא עלה לפה לארץ ישראל, כל גדולי ירושלים חרדו לקראתו. כשהוא היה בירושלים, היה גאון גדול. כשהוא היה בירושלים, אז היה לו מנהג שבימי שישי הוא היה הולך לבקר החולים. פעם אחת הוא נכנס לאיזה גברת אייזנבך, היא הייתה מבוגרת מאוד, הייתה בת 103. וכשהוא נכנס לבקר אותה, אז אמרה לו, רבי, אני רוצה ברכה. אז הוא אמר לה, רבי צין אייזנבך, אז היי גזונט, כאילו, הרבנית אייזנבך, תהי בריאה. אז היא ככה נפגעה. אמרה לו, רבי, זה מה שיש לך לברך אותי? אני רוצה ברכה, אני רוצה משהו ברכה. עכשיו היא הייתה בת 103, היה לה סוכר, הייתה סובלת מלב, היה לה פצעי לחץ, הייתה אישה חולנית. אני רוצה ברכה. אז הוא חשב, אמר לה, אני מברך אותך, שיהיה לך נחת מכל הילדים. אז היא אמרה לו, רבי, נו באמת. איזה ברכה אתה נותן לי? אני רוצה ברכה ככה כמו שצריך. אז הוא אומר לה, מה זה לא מספיק? הגמרא אומרת, קשה תרבות רעה בביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. מי שיש לו תרבות רעה בבית, זה יותר גרוע ממלחמת גוג ומגוג. אני מברך אותך שיהיה לך נחת מהילדים שלך. את אומרת לי, לא מספיק? אז טוב, תגידי את מה את רוצה שאני אברך אותך. אמרה לו, אני רוצה שתברך אותי שיהיה לי אריכות ימים. אריכות ימים ושנים. אז הוא ככה צחק. אמר לה, אבל לא מספיק. כתוב בין 100 כאילו עבר ובטל מן העולם. את אומרת לי, בת 103, אני רוצה ברכה לאריכות ימים ושנים. אז היא אמרה לו, רבי, תשמע. תשמעו מה היא אמרה לו. היא אמרה לו, כתוב שיש לקדוש ברוך הוא רבבות של מלאכים. מלא מלאכים. יש מלאכים, שנים הם עומדים בתור, בשביל לחכות להגיד פעם אחת, קדוש, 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 השם צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. שנים הם עומדים בתור. 70 שנה, 80 שנה הוא עומד בתור. הוא לא יכול להגיד כבר, ברוך כבוד השם ממקומו. לעומתם, אלה שכנגדם, הם משבחים ואומרים, ברוך כבוד השם ממקומו. אבל הם מלאך אחד, שנים. בן אדם עומד בתור קופת חולים שעה אחת, כבר הוא משתגע, יש לו קוצים כבר בכיסא, הוא צועק על הפקידה, אני כבר שעה פה מחכה בתור, איך יכול להיות?
שנים המלאכים מחכים להגיד קדוש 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 שם צבאות. אז היא אומרת לו, אני שבוע שלם אני לא יכולה לברך. היא סובלת, היא חולנית, היא לא נקייה, אז היא לא יכולה לברך. פעם בשבוע היא אומרת לו, מגיעות לפה המתנדבות מהשכונה, רוחצות אותה, מלבישות אותה בגדים נקיים, מגישות לכוס תה, היא אומרת, ואז אני פותחת ואומרת, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני לא צריכה לחכות 70 שנה להגיד קדוש קדוש קדוש, אני יכולה להגיד כל שבוע ברוך אתה השם. אז אתה שואל אותי למה אני לא רוצה אריכות ימים ושנים? אני רוצה להגיד עוד ברוך אתה השם, בשביל זה אני מבקש את אריכות ימים ושנים. זה כשאדם יודע להעריך דבר אחד שהוא עושה, תעריך מה שאתה עושה, דבר קטן. אנחנו ברוך השם יש לנו לא פעם אחת שאנחנו מברכים, בן אדם יכול לחטוף הרבה, יש לו שיעורי תורה, יש לך תפילה, יש לך תפילין, יש לך שבת. החזון איש היה אומר, בן אדם שהולך ברחוב והוא רואה יהלום והוא לא מרים אותו, אומר אחד משלוש סיבות, או שהוא לא מבין שזה יהלום, או אם הוא לא מחייך, כאילו מאושר, נתפס לו השריר בפה, בשביל זה הוא לא מחייך. אתה לא רואה יהלום, תרים אותו, תשמח, תרקוד, מה אתה לא מחייך? אתה נתפס לך משהו, אתה לא יכול יותר. מה קרה לך? תקפוץ מאושר. או שיש לו שריטה או כמה שריטות בראש, בשביל זה הוא לא שמח. בן אדם רובץ על יהלומים פה בעולם הזה. כל שנייה, כל רגע אתה יכול לחטוף. אם נדע להעריך את מה שאנחנו עושים, אז באמת בן אדם ייקח עוד ועוד ועוד, ובעזרת השם נזכה ונחיה ונירש טובה וברכה לחיי העולם הבא. אדוני לעולם אמן ואמן, רבי חנניה בן עקשיא אומר, צדיק הקדוש ברוך הוא לזכור.